שימו לב, שימו לב. בבחירות לרשות מועצת התלמידים ניצחה ריקי מרציאנו את נועה פלדמן ניצחון טכני בשל אי הגעתה של נועה. אומייגד, איזה מרגע ריקי הזאת? כל מה שהיא רוצה לקחת. זה לא זריק נועה. אמרתי לך שאין לך סיכוי נגדי. אף אחת ואף אחד לא יוכלו לקחת ממני את המעמד הזה. ובטח שלא נועה פלדמן. אבל ריקי... לא רוצה לשמוע אותך. חשבת שאת חכמה גדולה, אה? חשבת שאני מטומטמת? שאני לא מכירה את חוקי המשחק? עכשיו תקשיבי לי טוב. את הפסדת. את היית חולה. ואם תספרי למישהו על מה שהיה כאן, את תהיי באמת חולה. ואנחנו לא רוצים שתהיי חולה, נכון, נועה? לא שמעתי, תעזרו לי לשמוע. לא אספר, מבטיחה. תוציאו אותה מפה. הצלחתי? ככה ניצחת? שנתיים את יושבת ראש המועצה וככה ניצחת? וזה שאת מסלקת את המתחרים שלך מהשטח? כל מה שאני רוצה להשיג אני לוקחת. אין רחמים, קרן. את מרגישה טוב עם זה? לא מעניין אותך לדעת אם את יכולה לזכות גם בלי לסלק את המתחרים שלך מהשטח? לדעת מה את שווה באמת? לא. מה שמעניין אותי זאת התוצאה. אני רוצה להיות ראש המועצה, וזה מה שאני אהיה. מי יעצור אותי? אבל את דורכת על ילדים, ריקי, את מחיבה להם. איזה ילדים, קרן? רק נועה. כולם רק הרוויחו מזה שאני אהיה ראש המועצה. הם צריכים מישהי חזקה, שלא מפחדת לעמוד מול המנהלת. הם ירוויחו מזה? את רוצה להיות יושבת ראש המועצה רק כי יש נסיעה לחול על חשבון העירייה. ריקי, כבר שנתיים יושבת ראש המועצה ולא עשית כלום לטובת התלמידים. ועד שמגיעה לכאן מועמדת עם כוונות טובות, את באה עם כל הכוח שלך ודורסת אותה. אני חושבת שזה יהיה הכי טוב אם תודי באמת ותתני לנועה להיות יושבת ראש המועצה. חשבתי שאת חברה שלי. את ה-SMS הראשון אחרי הזכייה שלחתי אלייך. ככה את מבטרת על החברות שלנו? רק בגלל שרציתי לעשות לעצמי משהו טוב? את לא זוכרת שכולם היו מציקים לי ביסודי? ועכשיו את מרגישה טוב יותר עם עצמך? בזה שאת מתנהלת כמו עבריינית? ומה התאומות אומרות על זה? שאת באה ומנצלת אותן עם הכוח שלך. הן בכלל יודעות מזה? תאומות לא יודעות שום דבר מהחיים שלהן. הן גם היו קופצות מהגג אם הייתי אומרת להן. אם לא הייתי אני, אף אחד לא היה נותן להן כבוד. אני לא חושבת שהן צריכות את הכבוד הזה. ואני לא חושבת שהן צריכה להיות חברה שלך יותר. יודעת מה? כן, רימיתי. לא מגיע לי להיות ראש המועצה. רוצה? בסדר? אפשר להמשיך בחיים? את זה את לא צריכה להגיד לי. את זה תגידי למנהלת ולתלמידים שבחרו בך. וגם את לא רוצה להודות, אז לפחות תחלקי אם לא את התפקיד. אני בטוחה שיש לה מה לשפר ו... הבית ספר הזה קטן מדי, בשבילי ובשביל נועה ביחד. הבית ספר הזה שלי, ואני עושה בו מה שאני רוצה. ומספיק לי שאת יודעת את האמת. כי אני יודעת שאת לא תגלי. יודעת למה, קרן? כי את חלשה. את אפס, תמיד היית. עופי לי בעיניים,